גם הרבנית היקרה שלנו, הרבנית ימימה מזרחי, נמצאת איתנו, ובטח יש לה מילות נחמה עבורנו. שלום הרבנית. שלום רחל האהובה. בוקר טוב. מה שלום הרבנית? ברוך השם, ברוך השם. אני אומרת, הכל כל כך מתגמד. פתחתי את הבוקר ואמרתי שהכנתי טור על בחירות, ומה זה הבחירות שלנו. ופתאום התאונה הזאת, ואת אומרת, בכלל לא מעניין אותי מי יהיה ראש עיר, מי לא. הכל מתגמד, הכל הופך להיות לא חשוב, בטל בשישי. משפחה שלמה כאילו נמחקה לנו. וואי, זה פשוט נורא, נורא. כמה שאת צודקת, כי הקדוש ברוך הוא בדיוק אומר לנו את המילים האלה. וכי אתם חושבים שמעניינות אותי תוצאות הבחירות? מעניין אותי הבחירות שעשיתם בדרך, לפני שהגעתם ליעד, לפני שהגעתם לתוצאות. האם עקפתם? האם לא שמתם לב זה לזה? האם צפרתם בעצבים? האם שמחתם כשהייתם לפני מישהו אחר? כל כך, כל כך חשבון נפש אנחנו צריכים לעשות. אני תמיד אומרת שתפילת הדרך זה התפילה שהדרך עצמה מתפללת. ומה היא מבקשת? שלא תארה תקלה על ידי, שאני אזכה להדריך אותם. והמילה שחוזרת וחוזרת בתפילת הדרך, וזה לא מקרי, תוליכנו לשלום, תצידנו לשלום, תבינו חיים טובים ולשלום. כל רגע הרי יש בחירה בדרך הזו. האם אנחנו בוחרים בשלום או חס ושלום במחלוקת? ובאמת אני ממש בכיתי אתמול פה בקלפי ברחוב אוסישקין, כי ראיתי נשים מקסימות עומדות בתור, מעט מצביעה, וכל אחת כמובן מה שהרבנים אמרו, בלי שאלה, בלי מחלוקת, עושות באהבה רצון קונן, לא נכנסות בכלל לכל הדבר הזה. אישה אחת בכל אלה לא מצאתי. ולא סתם אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם בפרשה, לבן שלי אתה תביא רק אישה כזו, לא מבנות כנען, לא מאלה שסוחרים ובקרקעות ומי יקבל יותר. תביא לי את הפשטות הזאת של אישה שפשוט עושה חסד, כי כך הורו בשמיים. באמת, נשים פשוט עשו כל כך. והשאלה הגדולה אחרי המחיקה של משפחת עטרה מופלאה הזו, איך חוזרים לבית חשוך? איך? בית שכבר איש לא יחזור אליו, לא למשחקי הילדים, לא לכלים שאמא משתמשת בהם במטבח. בית שלא יחזרו אליו יותר. זו בדיוק התחושה של אברהם ושל יצחק. הם חוזרים מהר המוריה, רצים לספר לאמא איזה ניסיון נורא, ואיך הם ניצלו בסוף. והם מגיעים והבית חשוך, ואין נרות שבת, ואין ריח של בצק שאימא בישלה, ואין ענן מעל האוהל. איך חוזרים לבית חשוך? איך? ואז הפסוק אולי הכי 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 יפה בתורה, באמת, ויקום אברהם מעל פני מתו. אם אני אשב פה ואחשוב, מסכנה האישה הזו שרה, ומה העברתי אותה כל החיים, ולא זכתה לטיפת נחת, ועד שהגיע הבן הזה גם היא שמע עליו שמועה. אם אני אשב ככה, לא יצא כלום בעולם. אני קם מעל פני מתי ובונה משפחה חדשה. וכך עשו בני הזוג עטר, זכר צדיקים לברכה. באו בלי משפחה, מאיראן, אבא ואימא אין, יש רק אחות אחת שיושבת שבעה בכל המשפחה הזו. הם באו לכאן ללא משפחה, היא והוא, מתחתנים בגיל מאוחר ואומרים זה לזה מדי יום, בוא ונקום מעל פני מתנו, בואי ונקום מעל פני מתנו, בואו נעשה זה מה שאנחנו יכולים, ונלד ילדים, ונקים משפחה שמחה. הם יודעים מה זה משפחה,
הם באו ממשפחה שנמחקה וקמו מעל פני מתם. אם יש משהו שאנחנו יכולים עכשיו לעשות, זה אחרי הצער הענק הזה, לקום מעל פני מתנו ולומר, מה אני עושה היום טוב עבור החיים. ובגיל 137 קם אברהם אבינו מעל פני מתו ואומר, עכשיו אני דואג לשידוכים, עכשיו אני קונה את מערת שדה המכפלה, עכשיו אני מתחתן עוד הפעם. והוא מתחתן בגיל 137 עם כתורה, עם הגר, ונולדים לו עוד 8 ילדים. הוא מסתער על מה שנשאר לו, והוא איבד המון, הוא איבד המון, אבל זה מה שיש ללמוד באמת מהזוג הזה, אתר. אין דברים כאלה, מכלום. הם באו לכאן בלי כלום ואמרו, אנחנו עכשיו קמים ובוראים. תסתערו, זה מה שנשאר לנו היום. תסתערו על היום הזה, תסתערו על כל חסד שאתם יכולים לעשות עם יהודי. אנחנו השבת הזו בשבת מברכים כסלב. רבי נחמן מברסלב אומר, חודש מסוגל לניסים, מה צריכה לעשות? את ראשי התיבות של כסלב, וירא השם כסר לראות. וירא השם, זה יוד, כי שר לראות. משה רבנו בכלל לא מבין שצעד קטן שלו, כשהוא פונה לראות איך איש מצרי מכה איש יהודי ומתאחפת, איך זה הופך אותו פתאום למנהיג, לגואל של עם ישראל. תעשו דברים קטנים, קטנים, נראים לכם כל כך קטנים. רבקה אמנו, מה עושה? רצה, ממלאת קדים, ותמהר, ותרוץ. היא לא מבינה שזה מבחן השידוכים שלה. היא לא מבינה שהיא מתוצפתת עכשיו על ידי שדכן שבוחן כל פסיעה שלה. אז נכון שהמבחן היה, היא מתשקה אותי ואת הגמלים שלי, אבל היא הוסיפה, ותרוץ, ותמהר, ותאר כדה, עשתה בחשק. בשביל מה? ימימה, מי רואה, מי שומע? כל סנטימטר של חסד נוסף, ולא משנה מאיפה את באה, רבקה זה מהמילה רווקה. לא היה לה סיכוי להינשא לילדה הזו. היא נולדה במקום נורא, למשפחה שלא נדע. ואיך היא תתחתן? מה את עושה מעשה חסד? מי בכלל יראה מה שאת עושה? מה אכפת לי? יום יום היא קמה מעל פני מתה ואומרת, אני היום ארעיף טוב בעולם. אין לה מושג שמישהו עומד מן הצד, משתעלה, מחריש, אומר, וואו, האישה הזו עומדת להיות אם בישראל, מאפס להתחיל שושלת מפוארת. אני חושבת שזה מה שנשאר לנו מאפרה, של המשפחה המהממת הזו, ממש להבין שזו האתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. האתרה היא מי שרוצה את החתונה, את החופה, את הבית מלא ילדים מבורכים, לקום מעל פני מתנו. ואין בית אשר אין שם מת, מוות בפרנסה, מוות בילד שלא הולך בדרך. קומי מעל פני מתך ותעשי מה שעשה אברהם אבינו. איך אני מיטיב עם העולם היום? אין לנו דרך אחרת. ובאמת בנות ישראל החסודות פשוט ימשיכו לעשות מה שהן עושות בחזו אהבה, בחזו ענבה, בכזו מסירות. נכון. וואו, הרבנית, תודה רבה על המילים האלה. זה היה באמת, ידעתי שאני צריכה לשמוע את הרבנית, ותהיה בזה איזו שהיא נחמה. אז באמת, זו את, לא, זה הרבנית. תארי לנו תמיד שמחה ובריאה, אמן. ונמצאת שם. אמן, אמן, בעזרת השם, אמן. בשורות טובות, הרבנית. בשורות טובות, תודה רבה לרבנית ימים המזרחי. עכשיו איתכם, עניין משפחתי עם רחל פסטג. חי דמיד